ככה זה עובד. בן אדם עושה רע, ואז הוא מאשים שהמציאות עשתה לי רע. הוא קודם כל מניח שיש בעיה בגרגיר, אחר כך הוא אומר שזה בכלל מפריע לילדים, זה סענה, אחרי וזה, אבל הוא עושה מלא בלגן, ואז הוא מגדיר, אז המציאות גרועה, איזה כמה בלגן היא עשתה. ככה זה עובד, בדיוק. כל כך הרבה צרות בגלל פרח קטן מטופש. זה גרגיר אבק. נושי. ולמה הוא פושע? כי הוא... במקום להגיד לה, כי הוא כאילו מסכים איתה. כי היא האשימה אותו, עשית הצרות. הוא צריך להגיד לה, את עשית את הצרות, את עושה הצרות. אבל הוא עדיין לא בטוח בעצמו, אז הוא מתחיל להתווכח איתה, זה לא גרגיר, זה כן גרגיר. הוא מתעסק בתפל או בעיקר כאילו? לא, הוא מתעסק בשקר ולא באמת. לא תפל בעיקר, זה שקר. זה כמו שאומרים לך, אומרים לי, רע לך בגלל זה, אז אני אומר, לא, רע לי בגלל משהו אחר. כאילו, לא לערער על זה שרע, אלא על אם זה בגלל א' או ב'. הוא כבר הסכים שהוא עשה בלגן, אבל זה בגלל גרגר, לא בגלל... הוא לא, מתחיל להתנצל. כן, בגלל שאלה, מה תדבר בכלל? זה בעצם טיפשי קצת כל הקשקוש הזה, לקשור ולכלור אותך, ולא כדאי לנו לפרט יותר. הנקודה היא שההמון הזוהם הזה, בכל הצרות שגרמת לעצמך, יכולים פשוט להיעלם. עוד פעם, עוד פעם, מה? כל הצרות... שההמון הזוהם... כל הצרות יכולים להיעלם. לא כדאי לנו לפרט יותר. הנקודה היא שההמון הזוהם הזה, בכל הצרות שגרמת לעצמך, יכולים פשוט להיעלם. כן. זה בדיוק ככה להיעלם. מה יכול להיעלם? לא הבנתי מה, מה יכול להיעלם? המון, הם יכולים להיעלם. והצרות שגרמת לעצמך. לא יכולים להיעלם. יכולים. נו, אז מה הבא למה בזה? אם הוא יחזיר את ה... יכולים להיעלם, כאילו... אם תחזור בך, כל הרעיון שלך. מה שרציתי להגיד זה... ש... זה כאילו כמו הכוחות, המחשבות שבאות בראש ואומרים לך, נעזור אותך, מה אתה צריך לחפש את זה וזה... אתה רואה את כל ההתנגדויות האלה, כל ה... מה אתה צריך? אז זהו. אם רק תקבל עליך, כן. קבל את עצמך את השקר בכיף וסע לשלום. שחרר. אבל מה שאתה לא יודע... זה לא יעזור. לא. ותמשיך את המשפט, ו... זהו, זה היה... לא, תמשיך את המשפט שלך בנמשל. השקר אומר לך, עזוב אותך, תחיה את החיים, איך שהם, וזהו, עזוב אותך. כן. ואם לא יהיה לך מאוד רע, ואם לא יהיה לך מאוד רע, ועזב אותך, תקבל את הרע איכשהו, וזה תצבול בשקט. תראה את ההתנגדויות, תראה את המצבים, אז מה אתה מפקור? סע, לא מפקור. מה שאתה לא... מה יראה לך? ויאללה. מה אני רוצה להגיד לו, אתה יודע? לא. אבל מה שאתה לא קולט, שזאת האמת. כי בסוף התהליך, אתה באמת עזב אותך. אתה כאילו מקבל את הדברים עכשיו, אתה באמת לא מחפש יותר. אבל ממקום אחר. עוד פעם התחלנו ממקום אחר. לא משנה מאיפה, אני יודע שבסוף... אני יודע ש... זה השונה. שנייה. אני יודע שבסוף זה ממקום אחר. אבל בעיקרון, נכון. כשהמחשבה הזאת אומרת לך, עזוב, תחיה את החיים איך שהם, תגידו, גם אני רוצה לחיות את החיים איך שהם, אני אבל לא מצליח, יש לי שאלות. כאילו, זה לא אין פה ניגוד אינטרסים. בעד, תחיה את החיים איך שהם, מה אכפת לך? מה אתה שואל? מה זה עם לך? מי אתה? מה אכפת לך בכלל? ארבע בעוד יותר טובים, אתה תמצא את האם שימצא את הכפתור איפה מחבים? שימכור אותו. אני מצאתי את הכפתור, אז אני מוכר איפה הכפתור איפה מחבים את השאלות. אני בעד שתחיה את החיים איך שהם ולא תשאל שאלות. יש כפתור, הכפתור הוא למה. אתה שואל למה, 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 בסוף נכבה השאלות, אז אתה יכול לחיות את החיים איך שהם. בעד, אתה מבין? לא נגיד שתחיה את החיים איך שהם. זה כי...
אתה מבין את ההטעיה? כן, אבל זה שוב פעם, זה מקום מסוים, זה מקום מסוים. ברור, אבל שתבין שזה לא נגד לחיות את החיים איך שהם. לא, לא, כי... לא, לא. אה, לא, אבל, שתחיה את החיים איך שהם. לא, בתהליך אני מדבר, בתהליך, ההתנגדויות, זה... כן, כן, אני לא אומר, אבל ההתנגדות היא לא נכונה בכלל, כי היא אומרת לך, ההתנגדות עזור אותך, מה אתה צריך את כל החיפושים האלה? תחיה את החיים איך שהם וזהו. עוד יותר טוב, נכון? איך לעשות את זה? איך לעשות את זה? אם מישהו אומר לך, נגיד, למה אותך, מה אתה צריך את החקירות האלה? עזור, לך, תאכל, תשתה, תהנה. לא עוד יותר טוב, תעזור לי להיגמר עם השאלות. רק בעלך, מה שאתה רוצה, מי עכשיו זה? איך, לא מצליח לשכוח את השאלות, מה עושים? אדרבה, לא מתווכח איתו, לא אומר לו, לא, אני צריך לקפש. נכון, מסכים איתך, אבל איך עושים את זה? תביא אתה את הפתרון. אומרים לך, תראה כמה... תראה כמה טוב בזה. אבל לא מצליח, לא עובד, יש גם רע, לא מצליח לראות רק את הטוב. לא מצליח, מה לעשות? לא מספק אותי, מה לעשות? לא מצליח. אתה לא מצליח, אתה חייב ליצור פתרון. במציאות האמיתית, זה לא בדיוק ככה, כי בין יכול להתנגד, להאמין בכלל. זה לא בדיוק ככה. זה גם ככה, אבל זה גם לא רק ככה. אבל זה בכלל. אה? לא משנה. כולם, אתה יותר טוב. אז רגע, אני מבקש ממנו לעשה, אז הוא עולה לו רעיון? אני אסכים, אני אגיד ש... הוא עוד לא עלה את הרעיון, אל תכניסי לו רעיון. הוא רק ידע את זה כאופציה. זאת, הנה. שנייה, זאת ההפחדה. הוא העלה את זה כאופציה, הוא לא שומנה. זה כאילו, הוא בסוף מגלגל את האחרות אליך, הנפרדות. הרי הנפרדות, הרי גובר לך להרגיש רע, ואז הוא בסוף אומר, תקשיב, הרי זה בגללך, אם רק תסכים, יהיה לך טוב. למרות שזה, למרות שבצד האמת, זה בדיוק הפוך. נכון, אם אני אסכים, יהיה לי טוב. נכון, זה מה שאני אומרת. לא, אני אסכים לשקר את עצמך. נפרדות אומרת, אם רק תסכים להגיד זה טוב וזה רע, יהיה לך טוב. אבל זה לא נכון, כי כאז אתה חוזר עוד פעם ללופה של השקרים, של החוסר שקט, אתה לא אמיתי עם עצמך. אתה לא צריך שהוא יגיד, כן, נכון, אני טעיתי. הוא עד סוף ימר ולא יראה בשקט, זה לא, אתה יודע, מצפון. אבל בצד שני, ההטעיה היא הפוכה. כי אם אתה רק תגיד, כן, זה אחד, אז ידברו לך באמת כל הבעיות. זה בדיוק הפוך. כי אם אתה תהיה אמיתי, אם רק תגיד כן באמת, אם רק תודע על האמת שזה אחד, ייפטרו לך הבעיות. כל הבעיות בבת אחת, בככה. כל הבעיות אין בעיות. רק תגיד כן, כאילו, כי זה אבסורד. כאילו, אם רק תסכים לשקר, ייפטרו לך הבעיות. אבל זה לא נכון. אם רק תסכים להיות אמיתי, ייפטרו לך הבעיות. זה בדיוק הפוך. עוד פעם, להסכים. עכשיו, זה בהפחדה, לא, כי תבינו, כי היא מייצגת את הרע, והרע מפחיד אותך, אומר לך, אתה יודע, רע לך. אם רק תגיד את האמת, יהיה לך מאוד רע. ואיך אתה יכול להגיד כן? איך אתה יכול להסכים להגיד כן? אתה צריך להאמר על האמת, מה שיהיה יהיה. ירגו אותך, ירגו אותך, מה אכפת לך? תהיה אמיתי. בוא נראה מה ההמשך. תעשו את זה, תקשרו אותי, תראו אותי, דעתי לא תישאר. אנשים חיים פה על גרגי האבק הזה, עם ראש עיר בשם אבדוד, שיש לו 96 בנות וגם... מה המשמעות של הגרגי האבק, אתם זוכרים? הקטע שלה, להסתכל על הדבר הקטן, זה כאילו, תראו משהו פשוט, אוקיי? מה המשמעות של הגרגי האבק? הכלום. ההכרה בכך שהכלום הוא האמיתי. ממש, כן. לא, גם הוא האמיתי, כי בסופו של דבר, מה זה אחדות?
אחדות זה שאתה מכיר בכך שהכלום הוא מציאות בפני עצמה. מה זאת אומרת שהכלום מציאות בפני עצמה? שאתה כאילו מכיר בכך שהאחדות היא באמת קיימת. מה זה אחדות? אחדות הרי פירושו ההפך של מה שאתה רואה. ההפך של מה שאתה מבין. אתה כאילו מבין פה ושם, לפני אחרי? לא. שזה כאילו החיצוני, הגדול, המקום, הזמן הגדול, המון זמן, המון מקום. אתה צריך להכיר באחדות. חצי השני. להכיר בכך שזה אחד, שזה כאילו כלום, מה? אבל זה לא אומר כלום, אחד, לא, תכיר בכך שזה אחד. זה המשמעות של הגרגיר, להכיר בכך שהדבר הקטן הוא באמת אמיתי. בין אחד לשם ג'וג'ו, שחוקים את אותו בית שימוש, אשר כאילו יודע מה, זה וגם אם אף אחד לא רואה אותו ואף אחד לא שומע, מישהו הוא מישהו, והגודל לא קובע. כי כל הוויכוח כאן, כל הוויכוח כאן זה על העניין של הגודל, שכאילו אתה מזלזל בדברים הקטנים, והרעיון של האמת זה שאתה צריך להתחשב בדברים הקטנים, זה בדיוק המהות של העניין. זה פשוט היה נוגע ללב, רואה אותו. אתה אישו את הבי! יש לו חושמיה מפותח. זה היה כמו כנפיים, אבל לא... תראו אותו! זה מספיק חזק! אני שומע אתכם כי הזנאים שלי גדולות יותר. מה זה מייצג? שכל הכוחות הקטנים שלך, שאתה מתעלם מהם, מתחילים להרעיש, שלא תתעלם מהם. כל הדברים הכי קטנים שהתעלמת עם כל החיים, עכשיו מתחילים לצוץ החוצה, שלא תשכח אף אחד מהם, שתכיר בקיומה. החלטות עשירים, הן חטות ונפתן במפסק שינויים, הן משקיעים את ריבר עד שניים. תסתכלו, זה כאילו יש את הבן אדם בחוץ, עם הרצונות, עם החיים הרגילים, ובתוכו יש איזה עולם שלם שהוא מתעלם מקיומו. עכשיו העולם הזה מתחיל לעשות רעש כדי שבחוץ שתשמע את מה שקורה בפנים, שלא תשמע רק מסביב, תשמע גם מה שקורה בפנים. זה עולם שלם שיש בפנים. ובדימויים, מה זה בפנים? כי האחדות היא כאילו הבפנים של הנפרדות. כאילו יש את העולם שלנו, אבל בתוכו יש עולם שלם. יש שם, ואתה לא רואה, ואתה צועק לך, תראה, תשמע. כמה זה יפה. כי מה בסיפור? מה הוא מבקש מהם? שמתם למה הוא אומר עכשיו? שכולם... האם אתה בטוח שכולם משמיעים קול? 100%. 100%, לא 99%. איפה? אתה בטוח שכולם משמיעים קול? אתה בטוח שעשית את המקסימום? כי אם כן, זה עבוד. אז הוא... בסדר, אז הוא החליט מה לעשות, אבל אתה בטוח שכולם... עכשיו, ומי הוא חושב? ומה הוא חושב? הוא חושב... שמי חסר? הבן שלו. כן.
כי הבן שלו הלך. אבל תבינו את היופי, כאילו אפילו אם מדינה שלמה צועקת, זה לא מספיק, צריך שכולם יצעקו. כאילו שתהיה אמיתי במאה אחוז, זאת אומרת, כן, אבל אני אמיתי, ואני זה וזה, אבל לא, אתה בטוח שכולם... הבן שלו כאילו, הוא חשב שהבן שלו לא יוצלח ולא רוצה להיות ראש העיר וזה, הוא בכלל לא יודע מה יש שם במצפה כוכבים הזה. ומתברר שהבן שלו בנה המון דברים, שהם כמובן יצילו את, בסופו של דבר יצילו את המדינה, כי זה הרבה יותר חשוב מלהיות ראש העיר. מה זה אומר, מה זה אומר ביניכם? מה זה אותו כוח באדם שאתה חושב שהוא לא עוזר לך? בסוף התברר שהוא זה שעוזר לך. אתה אומר, עזוב, הוא לא עושה שום דבר, הוא לא עוזר, לא עוזר. ובסוף הוא זה שעוזר לך, הוא זה שמציל אותך. זה הדבר שיש, זה הדבר שמציג לך, כאילו. זה כאילו, זה הדבר שמציג לך, מעצבן אותך, כאילו, אתה רוצה להתראה ממנו, אבל זה כאילו דווקא הדבר שכאילו, אם תתבונן בו. אוקיי. מה השורש שלו, מה המהות של הדבר? דווקא הדבר שאתה לא, הכי לא רוצה לעשות, הוא זה שיציל אותך. לא בהכרח, אתה קצת תצא. מה אותו כוח שיש באדם? אוקיי. לא, כי... תסתכלי. את אמרת שיש כוח שמזיק, שהאדם בטוח שהוא מזיק וזה עוזר לו. את אמרת, יש באדם כוח שמזיק לו, והוא בטוח שזה מזיק לו. חושב שהוא מזיק לו. כן, כן, הוא חושב שזה מזיק לו, בסוף הוא בטוח שזה מה שעוזר לו. אבל פה, זה תמיד בסוף קשור אחד לשני, אבל יש... יש מהות, מה מזיק לך כאילו? בוא נחדד את זה עוד יותר, כי פה הוא לא מזיק לו, פה הוא רק חשב שהוא לא מביא תועלת. הוא זלזל בו. יש משהו שאתה מזלזל בו שהוא לא מביא לך תועלת. בפשיטות, מה לא מביא לך תועלת? האמת. האמת לא מביא לך תועלת. איזה אמת או איזה? כי יש טוב ויש אמת. טוב ואמת. יש את האינטרסים שלך, יש את האמת. כל הרעיון של האמת, שהיא לא אמורה להיות תועלתית. כל המהות של האמת, שזה משהו שלא מביא לך תועלת. מה המהות של אמת? משהו שלא מביא תועלת. אתה יכול להשיג את כל התועלות הרגילות, גם בלי אמת, אתה יכול לשקר להגיד שזה ככה, וגם להצליח. האמת עוזרת לך רק כדי לברר בסוף מה טוב. אבל האמת האמיתית, זאת שכל תפקידה זה להבין מה האמת בלי קשר שיהיה לך טוב, היא לא מביא לך שום תועלת, אתה לא בודק אותה. בן אדם רוצה שיהיה לו טוב. אוקיי, רוצה שאלה טוב. מה זה גורם לכך שהוא אף פעם לא באמת שואל מה האמת האמיתית? כי זה לא מביא לו שום תועלת לדעת מה האמת האמיתית. הוא תמיד שואל מה האמת, מה שקר, רק כדי לפתור את הבעיה הנוכחית שלו. הוא אף פעם לא שואל, טוב, על מה באמת האמת? למה שאני אשאר? מה אכפת לי מה באמת האמת? מה זה ענייני? לא מביא שום תועלת, זה לא נותן שום דבר. זה סתם, זה מיותר, זה לא מוביל אותי לשום מקום. מה זה נותן לי? אז הבן אדם אף פעם לא מחפש את האמת באמת. אבל מה שמתברר, שחיפוש האמת באמת הזה, הוא, יש לו עולם שלם משלו, שאתה מזלזל בו, אבל האמת האמיתית, יש לו מנגנון שלם, שבבוא היום כשאתה תסתבך עם כל השקרים שלך, היא תציל אותך.